היום ה-18 ליוני, יום שלישי, מחר ה-19 ליוני, ג'ון טנת, אין מסחר. אז היום אנחנו נביא את החדשות של ה-18 ליוני, כי מחר, 19 ליוני, אין מסחר. אז שלום לכולם ובוקר טוב, אני מיכה מאמריקה, ב-18 ליוני 2024, מביא לכם את המבזק חדשות הראשון של היום. תזכרו, אם אנחנו מדברים פה על מניות או כל דבר אחר, כמובן... זה לא ייעוץ פיננסי. הגיעו נתוני הריטל והם הגיעו חלשים מהצפוי. נתוני ריטל חלשים מהצפוי, אומרים שהצרכן או הצרכן אה, נחלש, ואם הצרכן או הצרכן נחלשים, זה אומר שהפד אולי ייאלץ בבקשה ממנו, אולי אם ירצה השם, להוריד ריבית. איך לא? וורן באפט, בכל פעם שהטריידינג ויו שלו מתריע שאוקסי הגיע למחיר התמיכה, הוא קונה, וכ... ואתמול שוב הוגשו עוד... קניות של בסך 176 מיליון דולר, הוא כרגע, וורן באפט דרך ברק שראטווי מחזיקים 23 אחוז מאוקסי. כל פעם שהיא יורדת למחיר שקופצת ההתראה בטריידינג ויו, הוא קונה. אחרי זה תגידו לי שהוא לא רואה גרפים. נו באמת. וזה מנכ״ל בואינג, האיש שאף אחד לא רוצה להחליף אותו ויש לזה סיבה. היום הוא מגיע לסנאט לחקירה. על מה? על אה, בטיחות במטוסים. כי מה לעשות, המטוסים אה, לא בטוחים. בעיה. מעניין איך, איך תצעק עליו, אתם יודעים מי. וגולדמן סאקס, הוא מצפה מה-SNP, או מחברות ה-SNP, להציג רווחיות חזקה יותר בחצי השני של השנה. גם ככה, כולם הופתעו מהרווחיות, גולדמן סאקס אפילו מגדיל לעשות, ואומר, אני מעריך שהרווחיות תהיה אף יותר חזקה מהצפוי. תאמינו או לא, אתם יודעים מה זה אומר רווחיות יותר חזקה מהצפוי, זה אומר שלמדדים יש עוד לאן ללכת. וכשאומרים לכם, תגוונו אי מניות מהעולם הכללי, עוד נתון, כמו שהוצג בסוף השבוע ואני אציג שוב, אה, עוד נתון שמראה שהפער כרגע בין, בין מדד ה-S&P 500 למדד הכלל עולמי, הוא הגדול ביותר שהיה אי פעם, מי שמבין פה קצת בסטטיסטיקה, בשלוש סטיות, תג, סטיות תקן ביחס לממוצע. זה עד כדי כך קיצוני. אז תזכרו שכל פעם שאומרים לכם משהו כזה, תזכרו את הגרף הזה. וכמובן, אם אומרים לכם, בגלל הגרף הזה אתם צריכים לעשות הפוך, לא. אין כזה חוק. זה לא אומר ככה. הקבוצה החזקה ביותר, בדרך כלל, נהיית חזקה יותר, לא חלשה יותר. ובאותיות קטנות, מה שכן מטריד אותי הבוקר, זה שכולם קצת יותר מדי בוליש. בנק אוף אמריקה אומרים שכרגע כולם מוסט בוליש מאז נובמבר 2021. בדרך כלל זה פחות, פחות טוב. אנחנו פחות אוהבים שכולם יותר מדי בולישים, מצד שני, הfeer and greed בפיר. אז אתם יודעים שכל הזמן נתונים סותרים לכאן ולכאן. אני רגע אעשה אחד כזה, אנחנו נמשיך. פיסקר, חברת הרכבים. פעם הטיקר שלה היה FSA, עכשיו זה FSA-N, מגישה מסמכים לפשיטת רגל, זו הפעם השנייה שהנרי פיסקר, המנכ"ל שלה, פושט רגל עם חברת רכב. האם תהיה פעם שלישית? מניח שכן. וקנזס תובעת את פייזר, טיקר PFE, על זה שהיא לא הציגה בצורה מספיק טובה את הסיכונים ואת ההשפעות של חיסוני הקוביד. תראו מופתעים, תעשו פנים מופתעות רגע. יופי. אומר את זה מישהו שכמובן אה, אה, חוסן, כן? זה לא שלא חוסנתי, אבל אני לא מופתע. ורציתם להשקיע במניות היורו? למה לא תשקיעו במניות האולימפיאדה? ראל פלורן, טיקר RL, מלבישים את הנבחרת האולימפית האמריקאית במדים די מכוערים. אז זה RL. מקדונלד מסיימים את שיתוף הפעולה שלהם עם IBM, על הרצת AI, וכולם לוקחים את הכתבה הזאת ואומרים, זה הסוף של AI, הנה, הבועה מתנפצת. אז למי שלא יודע, מייקרוסופט משקיעה המון ב-AI, המון. אחד הניסויים שלהם נעצר, שנעשה עם IBM, אנחנו לא יודעים מה הטכנולוגיה מאחורי, וכולי וכולי וכולי. אוקיי, אוקיי. וסונדר פצ'אי מעדכן היום שהאפליקציה של ג'מנאי זמינה בהודו. וכשקראתי את זה, אמרתי לעצמי, לא ידעתי שיש אפליקציה לג'מנאי. לא הספקתי לבדוק פשוט. ואילון מאסק מספר לכולם אתמול בלילה שהוא עובד על מאסטר פלן 4, טסלה מאסטר פלן 4, בדרך כלל זה כזה חזון לעשר שנים. בגדול הייתי מצפה שהוא יגיד שאופטימוס עובד על זה, אבל זה אילון. וזה הגרף שבגללו סרטון הבוקר לא שמעו בו. שימו לב, CNBC, לקחו ובדקו, אני אראה לכם איך אתם יכולים בעצמכם לבדוק את הנתונים מצד אחד, מצד שני מישהו מהקהילה אמר לי שזה לא עובד, הלינק, אז אה, אתם יודעים. תראו. הגרף הכחול, זה ה sp 500. הגרף הכתום, זה הפרדיקשן, התחזיות לזכייה של דונלד טראמפ. החל מחודש מרץ, מה-19 למרץ, באתר שנקרא פרדיקטית, השתנה הטרנד לטובת דונלד טראמפ. לא, אני לא רוצה לעשות לוגין, אנחנו נסתכל פה. שימו לב, נוריד את ביידן, נוריד את נוסם, ונשאיר רק את טראמפ. ובתשעים ימים האחרונים, שימו לב, אפשר לראות את זה גם בנרות, כי הכל ניתן לסחור בעצם, אין שום דבר שלא ניתן לסחור. אה, שכחתי, זה ניתוח טכני, זה רק לרמאים אה, ושרלטנים. אז החל ממרץ איפשהו, אחוזי הזכייה של טראמפ הולכים ועולים. תסתכלו, מהשפל של 43 סנט, זאת אומרת 43 אחוז, הוא עולה כבר לאזור ה-53 אחוז. במילים אחרות, לקחו את הגרף הזה, חיברו אותו לגרף של ה-SNP, ואמרו, נכון שזה נראה דומה? וזאת הסיבה למה. עכשיו, הלינק לא עובד, אני יודע, משום מה כנראה מישראל אפשר להיכנס לאתר הזה, אני אשים לכם את הלינק גם, אה, תנסו. מה אני אגיד לכם? האם זו הסיבה? לא כל אה, סיבה היא המסובב או איך שקוראים לזה, אבל אה, מעניין מאוד שהם מצאו קשר, לפחות כרגע, בין העלייה בסיכויי טראמפ לזה. למה זה קורה, נדבר על זה בלייב פתיחה, קצת יותר באריכות, למה זה משפיע, למה השוק מעדיף את טראמפ, וזה לא מהסיבות מה שאתם חושבים. ואם אתם לרגע חושבים אם כדאי לקנות את ה-S&P 500 או לא, הכלכלן של בית ההשקעות מיטב מזהיר את המשקיעים מפני רמות השיא של שוק המניות האמריקאי, הוא ממליץ להם להיות טריידרים ולקנות ולמכור. למה טריידרים? כי בעצם אין שום נתון הגיוני שאומר שכדאי למכור ולקנות S&P 500 לפי המלצות של כלכלנים ראשיים, אלא בעיקר זה נקרא טריידרים. אז euh, הכלכלן הראשי של בית ההשקעות מיטב, שלדעתי כבר הופיע פה, כי אני זוכר את השם, פשוט לא מצאתי את הסרטון, שהוא הזהיר לפני 13% עלייה, הוא גם הזהיר היום, דרך אגב, אני אסיים ואני אגיד, הטריידרים מבין, מביניכם כבר מזמן נזהרים כ-SNP על משקיעים ארוכי טווח, אם אתם תקשיבו להיצע הזו, אתם יש סיכוי שתפסידו את אחד מחמשת הימים הכי טובים שיש כל שנה ב-SNP 500, וכן, תודו לכלכלן הראשי של בית ההשקעות מיטב, שיגרום לכם להפסיד את התשואה, לפחות לפי הסטטיסטיקה. אני הייתי מלחמתי מאמריקה, אנחנו מסיימים את המהדורת החדשות הראשונות של הבוקר, ועוברים, אני אראה לכם את הסטטיסטיקה עוד שנייה בלייב, למה אני מתכוון, למה התכוונתי, ועוברים ללייב, חוזרים ללייב פתיחה.